משאלתך, שתעשה בשביל אחר והוא למענך, שתיגע בכל כוכב, תטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח, שתדע להיות צודק ותדע לראות האור ולמצוא את האמת בתוך החושך הגדול, שתמיד תהיה חזק, אל תשחק את המשחק, שתישאר צעיר לנצח. לה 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 שתישאר צעיר לנצח. לה לה שתישאר צעיר לנצח. שינוי ידיך סוכות, איך הסופר